למה להסתובב? סתם. הנה, אני עושה סרט, רגע. טוב, רגע. סע, לא. בסדר, נוסע. סרט, זה... אנצ'יק, רגע, אבל אם אתה מראה את זה בדני, אז צריך לדבר דני. כן, אתה יכול להגיד אופקלרי. אופקלרי. זהו, הנה, אתה רואה, עכשיו אתה מצלם גם אחורה? לא, רק קדימה. לא יודע יותר מילים. בירקטרה. לא, זה בירקת רם, זה לא בדנית. לא, בירקטרה. בדרוזית. לדעתי בדרוזית. בירקטרה זה צטופפה. אתה חייב לעבוד על המבטא, אורן, לא הבנתי. אני לא חייב כלום. לא הבנתי, כנראה אמרת את זה במבטא טוב. כנראה אמרת נכון, כי לא הבנתי. אנצ'יק, אם אני אגיד, זה בירה? לא יודע. תראה לי. לא, תראה לי את מה שאתה אומר, ואז אני יכול להגיד. לא, זה מספח לי כאילו. מאחורה. הנה. לא מאחורה, נכון. מי? לא, הם מצלמים נראה לי. הנה. אני אעשה לו סרט אווירות, אחר כך זה ישר לזה, בחייך. יעשו לי לייקים ביוטיוב בלי סוף, אני לא יודע מה לעשות עם כל הלייקים האלה. אפשר למכור אותם באי-ביי? אני מבקש מקור בשביל למכור לי באי-ביי. מסחר בזה, נכון. מכסות של לייקים. חיים הספר מלא בשטויות, תנבל עלי. אורן, איך הוא קנה לי את זה באינטרנט, חיים הספר? כל הכבוד.